אמא, איפה המחליק שלי? כמה פעמים אמרתי לך לא לגעת לי במחליק. אבל נלי... נועה, לא אבל ולא כלום. זה המחליק שלי ואני לא רוצה שתשתמשי בו. מה לא הבנת? תגידי, אני יכולה לדעת מה זה הרעש הזה על הבוקר? שלא תיגע לי במחליק ולא יהיה פה צעקות. בקיצור, אז יש איזה אחד דגל גובינו, שחקן כדורגל, כמו נחם שחקן. כמו נחם. כל החיים שלו. טוב, אני צריכה ללכת, אני ממהרת. לא מעניין. שתי הבעיות, מחסור במקומות עבודה ושכר נמוך, מעסיקות את רוב הציבור. אך האם הבעיות האלו מעסיקות את שר האוצר? מה יש לך, נועה? הכל בסדר? לא, אני לא כל כך מרגישה טוב. בואי תצאי החוצה, תנשמי אוויר, תירגעי. תסתדרי? טוב, אז בשיעור הקודם דיברנו על הדחתו של רבן גמליאל מהנשיאות. מישהו יכול להזכיר לנו מה היו הסיבות להדחה של רבן גמליאל? נלי? יש משהו יותר חשוב ממה שאני לומד כרגע? אבל המורה, ראית את הפרסומת של בר רפאלי? נלי, צאי החוצה. איזה אבלה. צאי החוצה! מהר, תשאיר פה את הטלפון. תשאירי פה את הטלפון, חצופה! אנחנו ניפגש אצל המנהלת. אז אולי שם, במציאות רחוקה, היא רקדה ורקדה, שמחה ורק צחקה. היא יכלה שם לעוף, לשמוח ולפרוח. לא ידעה צער ולא ידעה אכזבות. איך הלך לכם במגן? השאלה האחרונה הייתה ממש קשה. היה לי בסדר. כן, גם לי הלך טוב, אני מקווה שהגישו אותי על ציון טוב. כן, גם אני. עם מי את מתכתבת? עם דניאל. תראי תמונה שלו. רגע, שנייה, אני אחפש. וואו. הוא היה אצלך כבר בבית? לא, רק חסר לי שיראה את נועה הנכה הזאת. די, זה לא יפה, איזה רעד. די, זאת אחותך. לא יכולה לסבול אותה, היא תקועה לי כמו עצם בגרון. תפסיקי, זה לא יפה. בנות, בואו לאכול. בנות, בואו לאכול. נלי, נו, מה קורה? את צריכה הזמנה מיוחדת? יכולה עם העדה הזאת כבר. למה את לא אוכלת? סתם, אין לי תאבון. אולי בכל זאת תאכלי משהו, בשביל מי אני מכינה את כל האוכל הזה?
מישהו מוכנה להסביר לי מה הולך כאן? שום דבר לא הולך כאן. מה את רוצה? אני רוצה לדבר איתך, תפתחי לי. מה קורה איתך? אני רואה שאת מאוד נסערת. אני רוצה לספר לך משהו. אני חושבת שהגיע הזמן שאת תדעי. אני נורא מצטערת על כל מה שעשיתי לך, שהשפלתי אותך והשארתי אותך לבד מתי שבאמת היית צריכה אותי. וזה לא ישנה מה שאני אומרת, כי שום דבר לא יחזיר את העבר, אבל לפחות אני יכולה לנסות. נועה, זה ג'קט שאני רציתי לבוש היום. נלי, כבר לבשתי אותו, תמצאי משהו אחר. נועה, רציתי להגיד לך שאני באמת נורא שמחה שחזרנו לדבר, התנהגתי כמו מפגרת. זה בסדר, אני מבינה אותך, גם לי לא חסר.